אנחנו רואים בסקרים, שמרת בסקרים שלנו, אבל גם של אחרים, שמרת מכפילה את כוחה ואפילו יותר. ואני רוצה רק, רק להגיד למה זה משמח אותנו ומאיזה נקודת מוצא אנחנו יוצאים. אנחנו המפלגה היחידה בעצם, מה שנקרא בגוש המרכז שמאל, המפלגה היחידה בשמאל, כולם בורחים למרכז, שלא הודיע שהיא מתמודדת לראשות הממשלה. לא היו לנו אספירציות כאלה וגם אין לנו. ולכן נקודת המוצא שלנו הייתה קשה יותר מול מפלגות שמתמודדות לראשות הממשלה, גם ברמת הסיקור אבל גם ברמת הביטוי. ולהכפיל את הכוח ממקום של שלושה מנדטים נותן בי המון תקווה, כי אני יודעת שהרבה אנשי שמאל שבבחירות הקודמות נתנו את הקול שלהם ללבני, שהבטיחה תקווה שהיא תביא שלום ושמאל, התעוררו למחרת בבוקר וגילו שהם הכניסו את עתניאל שנלר או יוליה שמאלוב ברקוביץ'. כרגע בנסיבות האלה, כשגוש המרכז מפוצל, כשציפי לבני נכנסה ובעצם פרקה את גוש המרכז כרגע, וכששלי יחימוביץ' חיה באיזה מציאות מדינית מדומה, אין פלסטינים, אין שלום, אין פינוי התנחלויות, וציפי לבני רק מבטיחה לנו את המסע ומתן בחדר, להיכנס לחדר, אותו שיח ישן של הידברות. אני חושבת שמרת מתבלטת, הייתי אומרת, אני מרשה לעצמי ברצותך היה לומר, גם כי אני עכשיו בדרך למפגש עם נשיא הרשות הפלסטינית אבו מאזן, מרת מתבלטת, שמי שמאתגרת בעצם היום את השיח המדיני, אבל אומרת הכל קשור. אי אפשר לדבר על צדק חברתי בלי לדבר על הסדר מדיני. הכל קשור מבחינת סדרי עדיפויות. אז אני חושבת שזה נותן לנו תקווה שמרת יכולה יותר מ... היה לכם חשש שבעצם אתם תתרסקו בבחירות האלה. היה חשש ופתאום באים סקרים אחרונים ומראים ארבעה, חמישה. ובהחלט מעודד איילה, מכיוון שלצאת ממקום של שלושה מנדטים ולהכפיל את הכוח זה הרבה יותר קשה מאשר ממקום של שמונה, תשעה, את יודעת, וזה משמח אותי. ממי אתם לוקחים, מנו? ממי הם לוקחים? מעבודה. תראה, אני חושבת שבמפלגת העבודה יש רשימה טובה עם אנשי שמאל, אבל מהרגע שהמפלגה לקחה עמדה מאוד מאוד ברורה של לשלם מס שפתיים, אני שמעתי את שלי יחימוביץ' אומרת, אני תומכת במתווה קלינטון, כולם משלמים איזשהו מס שפתיים לשתי, את יודעת, למה שנקרא לחזון השתי מדינות. אבל בעצם בפועל, כשמדברים רק על תוכנית חברתית... אוקיי, הדברים האלה הם ברורים. חברת הכנסת גלאון, בסוף, המאני טיים, כמו שאומרים, הזמן המאוד מאוד רלוונטי, זה השבוע, שבועיים האחרונים. אנחנו נמצאים כמעט חודש לפני הבחירות. בסוף, מה שפרק אתכם בבחירות האחרונות, וגם את מפלגת העבודה, היה או ביבי או ציפי. הטרנד של השבוע האחרון שלקח ממש כמה מנדטים טובים מהעבודה ואת מרץ כמעט פרק של קולות שעברו לקדימה, שקדימה היום כבר לא רלוונטית. איך אתם מתכוננים לתסריט הפרפר השחרחר הזה? אז תראי, יש שני תרחישים, אחד אובייקטיבי ואחד שתלוי בנו. בתרחיש האובייקטיבי, כמו שאני מסתכלת עליו, אין יותר מצב ציפי או ביבי. זה האם ציפי תחבור לביבי, זה כבר לא ציפי או ביבי, לא יעזור, לא יהיה. ואני מאוד חרדה שגם ציפי לבני וגם שלי יחימוביץ, מכיוון שהן אינן מתחייבות שהן לא תצטרפנה לממשלת נתניהו, אז מי ששוקל לבחור בהם עלול למצוא את הקול שלו עם דני דנון ויריב לוין ופייגלין. אז אחד התרחישים שאנחנו נערכים אליהם, להגיד לציבור שלנו שמי שמצביע למרד, מצביע לכל בטוח. אנחנו לא נהיה שם מול ביבי, גם כשנהיה באופוזיציה, אפשר לסמוך עלינו. אוקיי. ונחכה לשבוע האחרון, את יודעת, לא נשלוף את כל השבוע. דרישת שלום לאבו מאזן, ואולי איזו שאלה, מה עם המסע ומתן מבחינתו? מה שאצלנו בעייתי אנחנו יודעים, אבל גם הוא ככה לא כל כך נלהב. תעבירי את השאלה, את התשובה, ונשדר אותה. בסדר גמור, כל טוב. תודה רבה, ראשת מרצ, חברת הכנסת זהבה גלאון. יש לנו עוד...